תעשי, שזה שווה, את עכשיו תעשי כפי שאת רוצה יותר בעצם. כפי איפה שהרצון שלך יהיה חזק יותר, שם את תעשי. את בעצם אמורה, אם את באמת רוצה משהו, לרצות את זה כל כך חזק, לצמצם את עצמך בכוח, לצאת מהמקום הזה שהכל שווה שם, שאת בכלל לא בוחרת כלום, ובכוח לרצות דווקא את העבודה הזאת, כי אין לזה בכלל, גם פה אין לזה משמעות, מצד האחדות, אין לזה משמעות אם את גם מכריחה את עצמך לעשות את זה, ואם זה מה שאת באמת רוצה, את גם תצמצמי את עצמך ותגידי זה יותר טוב מזה, שאני רוצה לעבוד ולא נשאר בבית, ולא תהיה לך בעיה עם זה. אבל תחדדי את שני הסוגים של האחדות. יש אחדות שלא מוכנה שתצמצם, ויש אחדות שאין לה שום בעיה שתצמצם. יש בן אדם שהגיע לאחדות, שכשהוא הבין שזה אחד, הוא לא יכול יותר לצמצם את עצמו, לא מסוגל יותר להתמכר לדברים, לא מסוגל להתאהב, לא מסוגל להתרגש, לא מסוגל לפחד. זה התמכרות של שקר? זה נקרא אחדות של שקר המפורסמת. אני אגיד לך מה הקטע, אני קורא... לא, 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 שתמשיך, שתסיים את הרעיון. אוקיי. זה אחדות שקרית, הגעתי לאחדות, peace and love, הכל שווה, עכשיו גם אני לא... לא רוצה להתאמץ. לא רוצה להתאמץ, למה להתאמץ? כי מה זה משנה אם אני בבית או בחוץ, או עם זה, או ההוא, או whatever. עכשיו... זה אומר, זה, רגע, רגע, לגבי זה. כאילו, קודם כל, כשאומרים שהכל המשנה משנה, זה אומר שזה לא, זה לא אחדות. כי אם זה לא משנה, אז יש גם מקום של הכן משנה. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים עכשיו. לא, זה אחדות שקרית. לכן כאילו שבן אדם אומר, לא, שום דבר לא משנה משנה, זה אחדות, זה לא נכון. כי אם יש מקום גם שזה כן משנה. נכון, בגלל זה לא נכון. לכן כאילו, אנשים לוקחים את זה לכיוון, כאילו, יכול להיות שם דיכאוני, לא משנה אם לקנות. לכן אני דיברתי על אנשים מורים, הם כל כך השתחררו מהסבל שהם נלחמים בו. אז לא נקרא שהשתחררת ממנו. השתחרר ממנו, פירושו ללכת לשחק איתו ביחד, להגיד לו בוא ניצור סבל ונשתעשע. והם גם מתלוננים על זה. אבל השתחררת ממנו. גם יש... ואתה אומר שמצפני היה אפילו יותר גרוע. אני הבנתי פתאום שאם בערך... מה שאת רוצה, מה שאת רוצה, אם לא הבנת עד הסוף. כן, כי אתה רואה... בעבודה שקרית. כי אתה כל כך הבנת שזה גרוע, שאתה עכשיו... נכון, נכון, נכון. יפה, עכשיו, מה שרציתי לקרוא למישון, אני אשאל את זה עכשיו. כל הדבר, מי הגיע? אתה הגעת, אוקיי. יש לה אמונה שאם היא תשאל עכשיו היא תקבל תשובה. אז היא שאלה, היא לא תקבל תשובה. עכשיו תמשיכי את. לא, ורציתי, אז להמשיך באותו הקשר. אבל לא תקבל תשובה, זה לא משנה. שזה כמו רב לייטמן, בדיוק מה שאומר השפעה. אתה מדבר על האחדות המקיפה המדהימה הזאת, שכאילו עכשיו פתאום יש לי דודה כזאת להגיע אליה. כמו שהשפעה, השאלה הכל היה אומר, אני מוצא את עצמי באותו מקום. בעצם, זאת השאלה שלך, תהיה לי עכשיו מה שהייתי. יפה. אחר כך אם תרצה תשובה שאני אוכל. אתה מבין, אני גם מפנטזת עכשיו על זה, קודם פנטזת על זה, שאני מפנטזת על זה. אתה מבין, נכון שאני מרגישה יותר טוב פה, כי היא יותר מבוררת וכל זה, אבל בתכלס, אני רוצה את כל דבר, ואתה מגלתי מפה, עברתי לפה. עכשיו תמשיך ריאת. אוקיי. כן, תמשיכי רגע, אז אמרנו שיש, עכשיו אנחנו מדברים על איך להתמיד, איך היא יכולה להתמיד לצאת לעבודה. שני סוגים של אחדות. עכשיו, מה היא צריכה לעשות בתכלס? היא צריכה ללכת לשיעורים של ההשפעה. עכשיו, מה זה לעבוד? מה זה לעבוד הרי? לעבוד זה רק על מנת להשפיע. היא, יש לה אגו גדול, היא רוצה מעט לקבל. אומרת, אבל אני רוצה לקבל את המנוחה שלי, למה שאני אעבוד בלהשפיע? יש לה אגו. אם את רוצה, אם היא רוצה להתפתח רוחנית, מה שצריכה לעשות זה ללכת לעבוד שעות נוספות. נגיד, כשהאגו שלי אומר לי, לך תנוח, אני אהיה ברצון להשפיע. אני אעבוד עוד, אני אעבוד עוד, עד שאני כמו אלוהים שעובד בלי לקבל משכורת. נכון? זהו. אבל אז, אלוהים הרי עובד, אתה לא יכול לתת לו שום דבר בחזרה, ככל שלא. אז אני אעבוד ואתן את כל כולי, ולא יקבל משכורת, ולא יקח שום דבר, נכון? ואז יהיה לך רצון להשפיע. אבל למה זה לא עובד לה? כי יש בתוכה גם רצון לקבל. יש בעיה קשה, נכון? עכשיו תמשיכי. אז איך בכל זאת היא יכולה להתמיד בעבודה? אז רגע, תחדדי עוד פעם את שתי האחדויות האלה. לא, לא, תחדדי עוד פעם. תחדדי עוד פעם את שתי האחדויות. אחדות שנותנת להתמיד ואחדות שלא נותנת להתמיד. אחדות שהכל שווה, ואז אין לזה משמעות, אם לא משנה אם אני פה או שם. ואחדות פנימית, אמיתית, שאומרת נכון, זה גם שווה, ואין לזה משמעות אם
לצאת או אם אני נשארת. וגם אין איזה משמעות שאני מצמצמת את עצמי ומחליטה לצאת עכשיו. באמת אין איזה משמעות, זה לא מפריע לי. גם אם אני מרגישה שזה חסר ולא שלם ולא מושלם, זה אחד בכלל, זה לא שזה אחדות וזה נפרדות. עצם העובדה שאת בוחרת עכשיו לצאת ולעבוד, זה מושלם עבורך. כאילו אין איזה מקום שחושב בראש, רגע, יש אבל איזה אחדות שזה שונה. זה לא שונה בכלל. ואז באמת זה לא משמעותי לך, אבל לא בגלל שזה לא משמעותי ועכשיו אני ולמה לעשות. לא, את עושה, וזה בסדר, כאילו זה אותו דבר. זה מזכיר קצת הקטע הזה שאתה אומר את הכפיים מהשקל והשקל. נכון, זה שייך לבוא מוכן להביא שקל. בכל זאת, אתה נותן אחד מהם, אתה עושה. זה לא נכון, יש סיבה. מה חשבת, שכשיש לך שני שקל ואתה נותן זה בלי סיבה? ברור שיש סיבה. מה? מה? זה שנתתי את זה כדוגמה, אני תמיד נתתי דוגמה שאם יש שקל ושקל, אין הבדל. אבל ברור שיש הבדל, ברור שיש הבדל. אבל מי אמר שיש הבדל? אני אמר שיש הבדל. אבל מי אמר שיש הבדל? אתה ניסית להביא את זה כדוגמה שזה שווה. שווה, אוקיי, שווה. אבל זה לא שווה. זה גם שווה, גם שווה, גם שווה, ומה זה שווה? מה זה שווה? זה ברור, מה זה משנה באיזה שקל אני משלם? מה זה שונה? מה זה שונה? אבל בכל זאת בסוף אתה מחליט ממה לשלם, נכון? לפי מה אתה מחליט? אתה לא יודע לפי מה אתה מחליט? ברור, יד ימין. לפי מה שיותר נוח לך. מבחינה פיזית זה פחות מאמץ, וזה יותר מאמץ. בדרך כלל זה לא טוב. אני עבדתי עליך, אני גרמתי לך לחשוב שאם יש לך שקל בשקל ביד, זה באמת לא משנה מה אתה משלם. ברור שזה משנה. תשים לב, אתה גם תמיד משלם במה שיותר קרוב לקופה. אז תבדוק. אתה תבדוק ותראה שעובדו לך פעם. תבדוק, שקל בשקל ביד שמאל וביד ימין, ואם אתה ימיני, בדרך כלל תשלם ביד. אבל בדרך כלל, זה העניין, זה ראש, זה לא עשה. לא נכון, לא בדרך כלל. תמיד, אתה תמיד תעשה את מה שיותר טוב לך בסך הכל. זה משהו אחר. אבל זה פתאום. ותמיד תמצא. אבל מה אתה עושה את מה שהכי טוב? אתה תמיד תמצא משהו שלפי יותר טוב לך. אבל במה אתה עושה? לפי נוחות. אבל במה זה נוחות שזה נוח? בקיצור, אין תשובה. אתה עושה סליחה, אני אמרה, אין תשובה. מה? אז אתה בטח, אתה מגיע לפי מה לפי אני לא מסכים, אני אסביר לך למה. הוא טיפש גם הוא, בגלל שהוא אמר, אתה תחזק את הרצון, באותו עניין. אתה בא ואומר עוד מילה, ובסוף אתה אומר עוד משהו, ואומר עוד משהו ולא אמרת כלום. זה בדיוק מה שהוא אומר, אבל. תקשיב, למה אתה טועה? אני אסביר לך. אם היינו מדברים באופן כללי, היינו אומרים שבאופן כללי אין יתרון לזה או על זה, בסדר? אגב, אני לא אמרתי שאין סיבה, אני גם לא אמרתי שיש סיבה. תקשיב, תרכז, תרכז. ברגע שאנחנו מביאים את השקל ואת השקל כדוגמה, אנחנו בעצם רואים שזה שונה משאר הדוגמאות. לא, סתם דוגמה. וברמה הזאת צריך לדעת, נכון שבשורש אין יתרון לשום דבר על שום דבר. כמו ש... לא, אבל צריך לדעת שברמה הגשמית, ברור שיש סיבה למה אתה משלם בשקל הזה ולא בשקל הזה. תמיד סיבה. אני עדיין לא הבנתי את הסיבה. תבדוק, פעם באה שאתה במקול, תבדוק. אבל זה לא מוחלט. שום דבר לא מוחלט. לא, אבל עוד פעם, בפנים נכון שזה שווה. תראה, מהצד שזה לא מוחלט, אז תגיד הכל לא מוחלט. למה אתה אומר שקל ושקל? תגיד הכל שום דבר לא מוחלט. אבל אם אתה אומר שקל ושקל, אז תבין, אז אתה אומר, לא, זה שונה משאר הדוגמאות. אז זה לא שונה משאר הדוגמאות. יש איזה מנגנון, אולי סיבתי. תקשיב, תקשיב, שום דבר, תראה, בשורש אתה יכול להגיד הכל אקראי, הכל קורה מעצמו, נניח. לא, לא, הכל קיים תמיד, הכל קיים תמיד, לא משנה. זה לא נכון. בשורש אתה יכול להגיד זה שווה. אני לא יכול להגיד שום דבר. אבל אם אתה אומר ששני, לתת באיזה שקל אתה משלם, להגיד, נכון שזה לא משנה לך? זה לא נכון. כי ברמה החיצונית יש סיבה לכל דבר, יש סיבה למה שינמת בזה ולא שינמת בזה, תמיד יש סיבה. נכון שאם נלך 10 צעדים אחורה, הכל יהיה בינינו בהשתוות. אבל ברמה החיצונית יש סיבה למה שינמתי בשקל הזה ולא בשקל הזה. אני לא בטוח בסיבה הזאת. אתה תבדוק? אני יכול לבדוק, אבל עדיין לא בטוח. על כל פעולה שאתה עושה אתה תבדוק. כל פעולה, מה אתה לא משתוסה לפי מה שיותר נוח לך? זה נכון שאתה פעם ניתן לך 10 צעדים אחורה, אתה תראה שזה אחד. אתה לא עושה תמיד מה שנוח לך. כי הרבה מאוד אנשים... ולמה אתה עושה מה שחייה? הם שונאים את מה שהם עושים. אתה עצמו, שכחו, רגע, ואיך אתה מחליט אם לעשות את מה שאתה חייב ואת מה שנוח לך? לכי מה? איך אתה מחליט אם לעשות את מה שאתה חייב ואת מה שנוח לך? למה על מה שאתה... רגע, רגע, רגע. מה שנוח לך זה לא נוח לך, כי
כזה מחויבות, כי אם לא זיכב ליותר. יפה, אז אתה, אז יפה. אז אתה שחבר, שלך... אתה צודק, אין, אחדנו, לפי מה יכאב, לפי מה יכאב, נכון. לפי מה אתה מחליט באיזה עד לשלם, לפי מה שיכאב לך פחות. אתה כמו שאני אומר, אתה עונה לי לפי השפה שלי, אה? נכון. זה מצד הרצון. זאת אומרת, מה שאתה רוצה בסופו של דבר, מצד הקצה של הרצון, מהצד הפנימי שלו... כל מה שבאתי להגיד, שהדוגמה של השקל והשקל היא לא דוגמה נכונה. היא כאילו נכונה, אבל לא כאילו נכונה. נגיד שיהיה לך שני שקל על השולחן, ואגיד לך, תיקח אחד מהם, את מה תיקח? זה מה שקרוב אליך יותר. נכון. אבל זה מצד אחד. כן, ומהצד השני? מצד השני. המצד השני? הרצון. לא, מהצד השני של הצד השני. ולמה אתה עושה דווקא אחר וככה? זה הצד השני? ומה הצד השני שלו? של מה? של מה שאתה אומר. מה שאמרת. יפה. עכשיו נעשה.